רד. לאן אתה הולך? אתה רוצה לרדת? תסתובב ותרד. מה, אתה רוצה את המצלמה? לא, זה אח שלך אוהב את המצלמה, אתה לא. בוא תרד ותיקח את המצלמה. בוא תיקח. אני מצלמת אותך, אבל בוא, אתה צריך לרדת. את האוטו האדום? את האוטו? אוטו, יאללה, בוא נרד למטה ונסתכל. אבל תרד. לאן אתה הולך? בואנה! קוקו! או! בוא נרד, תסתובב. אוי, מה אתה עושה, אדוני? ככה לא יורדים. יאללה, אתה הולך. תומריקו, תומריקו. לא מסתכל עליי. הנה, בוא תחזור. הנה. בלי יקיר, בוא אליי. בוא אליי. בוא אליי. וזהו. בלי קיר. הנה אבא ובן, הולכים לטייל. לטייל. הוא רוצה להיכנס לאמא. לא נכון. אפשר לעשות טעויות, לא קורה כלום. דפנה, את נותנת לו לעלות ככה? כן, מה הבעיה? כן, אתה עולה יפה, תמשיך. תתן לאלה נשיקה. בריאה? בעיה. תן לאלה נשיקה. תומר! ביי. רועי, לך למעלה. אתה עם האייפון ביד, רועי? תחזור למטה ואל תלך איתו ביד, בבקשה. אמא! כן. תראי! הנה, אנחנו מחכים לתומר. תקרא לתומר. שתומר ילך. תומר. סוגר ופותח דלתות, הילד הזה. בוא. אני מקליט. יופי. בוא אליי. אתה מסתיר. רועי, אל תסתיר. לא, תעמוד. לא. תחפש בשקית. איפה אני מחבר בסכומים? אני עוד מעט נותן לך כשיהיה לי פחות יד אחת תפוסה על ידי תומר. תומר! בוא אליי.